עם הרעיונות הפזיזים שלו וההתמודדויות האוויליות שלו עם האלים, המלך מיידס שלט בממלכה העתיקה של פריגיה עם יד לא יציבה. הוא היה ידוע במיתולוגיה היוונית כשליט צורר, שהתעלולים שלו בלבלו אנשים והציקו לאלים. מיידס בילה את ימיו בערפול חושים של הדר, מפנק את עצמו ואת ביתו האהובה, ומפתם את עצמו במשתים ויין. לא מפתיע שהוא הרגיש זיקה לדיונוסוס, אל היין, הקרנבל וההופעות. יום אחד מיידס גילה סטיר, מנמנם בגן הורדים שלו. שטוי מיותר מרק ריח הפרחים. מיידס הכיר את הסטיר כאחד מחסידי דיונוסוס, ונתן לו לטפל בחמרמורת שלו בארמונו. מרוצה מקבלת הפנים של המלך, דיונוסוס הציע להעניק לו משאלה אחת. מיידס הטיל עין חומדת על סביבתו. למרות הפאר בו הוא חי, אף כמות של תכשיטים יקרים, המשי הטוב ביותר או קישוט נפלא לא הרגיש מספיק. חייו, הוא חשב, היו חסרים זוהר. מה שהוא היה צריך היה יותר זהב. האל שלח את הכוח להפוך כל דבר בו המלך נגע לזהב, לזרום באורקיו של מיידס. נלהב, הוא פנה לרכושו. במגע הקל ביותר שלו, קירות הארמון השתנו. פסלי אבן זהרו, וגביעים נצצו. הוא דהר דרך ביתו בטירוף, נגע בכל פריט עד שקיבל ברק זוהר. במהרה הארמון התמלא זהב, והצחוק המטורף של מיידס הדהד מהקירות. מוטש ורעב מההשתוללות שלו, מיידס הרים אשכול ענבים מהקערה המוזהבת שלו. אבל הוא כמעט ניפץ את שיניו, מאחר והפירות הפכו למתכת בתוך פיו. כשהוא אסף כיכר לחם, הפירורים התקשו בידיו. הוא הטיל את עצמו על מיטתו בייאוש. מיידס גילה שהכריות הרכות שלו הפכו לזהב מוצק. כששמע את בכיו המתוסכל, ביתו נכנסה לחדרו. אבל כשמיידס הושיט ידו אליה, הוא ראה באימה שהוא הקפיא אותה לפסל מוזהב. מבועת ממה שעשה, מיידס התחנן לאלים להיפטר מכוחו. מתוך רחמים על המלך הטיפש, דיונוסוס אמר למיידס לרחוץ את ידיו בנהר פקטולוס. כשמיידס הושיט ידיו לנהר, הזהב התנקז מקצות אצבעותיו. מיידס חזר לביתו וגילה את ביתו בחיים ואת ארמונו חזרה לקדמותו, והוא שמח. הייתם חושבים שהוא למד לקח, אבל רק שבועיים מאוחר יותר מיידס נכשל שוב, כשהעליב את אל המוזיקה והשמש, אפולו, כשהצהיר על פן כמוזיקאי גדול יותר. אפולו הכריז בלעג שלמלך חייבות להיות אוזני חמור כדי לעשות כזאת טעות בהערכה, ושינה את מיידס בהתאם. שוב מתחרט על התנהגותו, מיידס שמר על אוזניו השעירות חבויות מהציבור. הן נראו רק על ידי הספר שלו, שנשבע לסודיות במהלך תספורת מאוד מוזרה. הספר השתיק את צחוקו ונלחם בתשוקה לספר למישהו, ועדיין הסוד קילה אותו. יום אחד הוא הלך מחוץ לעיר וחפר בור באדמה. הכניס את ראשו לאדמה, הספר הנואש לחש, למיידס יש אוזני חמור. מעט לאחר מכן, קבוצת הסבים צצה בנקודה בו הספר קבר את מילותיו. כשהרוח נשבה, הם נשאו את ידי לחישותיו דרך הרוח. למיידס יש אוזני חמור. לשם הקולות, חמורים בשדה הרימו ראשיהם בהכרה, ואנשים צחקקו לעצמם על מעלליו של המלך. עם מגע הזהב ואוזני החמור, מיידס לא היה השליט הכי מוערך. ובמקום בו מנהיגים אחרים כובדו עם פסלים ומקדשים, אנשיו זכרו אותו מעט אחרת. במעמקי הנהר המנצנץ ורשרוש רוח הפריגיאן. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו. סקרנות היא מדבקת.